מהממת, חזקה, אמיצה. היא חזקה. יש לה מלא כוחות. מה, היא מורה שנה ראשונה? היא עושה את זה פשוט מקצועי, ממש טוב. יש פה איזושהי שלווה. שלא מזיזה אותה לא ימינה ולא שמאלה. שלווה פנימית כזאת. שלי זה מאוד חסר. והיא חמודה ומצחיקה ואכפתית. היא מאוד מאוד אכפתית, ואכפת לה ליצור קשר אישי עם כל התלמידים. היא מורה מצוינת. חייכנית, בעלת לב טוב, חומה, הילדים אוהבים אותה. אלו גורמים שהיא מגישה. בן אדם עם ראש גדול. מאוד מאוד שואפת. היא אוהבת, מלאה באהבה, היא לב אחד גדול. סתני, אדישה. מוכיחה קסומה, יפהפייה. היא מקשיבה לי, והיא מחבקת אותי, אבל לא. היא אוהבת להיכנס לכיתה. היא מצחיקה את הילדים, יש לה קשר מעולה איתם. היא לב, היא פשוט לב, זהו, זאת ההגדרה. היא אוהבת את התלמידים שלה, היא משקיעה בהם מחשבה, היא משקיעה בהם זמן, היא משקיעה בהם רעיונות, היא משקיעה בהם בהפתעות. היא פשוט לב, היא אוהבת את המקצוע, את התלמידים, את העשייה. זהו, עם לב מעצמת, מלא יעלומים. היא יצירתית מאוד, ובטח כל התלמידים שלה כל כך מבסוטים, כי כל היום הם מקבלים מחמאות וחום ואהבה. היא מאוד חכמה. ומעולה השראה. מנה. והיא לוקחת הכל בקלות, הכל זורם לה כזה, תמיד יודעת להגיד את הדברים הנכונים, הכל כזה עובר לידה. טוב, אז היא ממש ממש יצירתית, ומסודרת, מאורגנת, יודעת תמיד מה לעשות, תמיד מה להגיד, שום דבר לא יכול לחמוק ממנה, הכל רשום בכתוב. היא מכילה, היא תמיד שם בשבילי, כיף לי את הצחוקים, כל הדברים שצריך לחבר. היא מצחיקה, נדיבה, חמודה. היא מעניינת. היא אכפתית, היא אמפתית, היא סובלנית, היא סבלנית. היא מסתכלת על הצדדים החיוביים. היא מתעצבנת אבל נרגעת, היא אופטימית. היא חכמה, היא רגישה, היא יצירתית, היא זורמת, היא מצחיקה, כיף להיות איתה. היא נחושה וחרוצה ומאמינה בעצמה, במלאת אנרגיות ולא מתייאשת. היא לא מתעצבנת בכלל, היא מאוד רגועה, היא שולטת במצב, אסרטיבית, היא יודעת מה נעשה בכל רגע. ולהגיד לה שלא תישבר, כי אין הרבה אנשים כמוה. והלוואי עליי מורה כמוה.